לכאורה מדובר בעוד יום עבודה שגרתי אצל אילנית לוי. היא עולה על בגד ים ובהמשך על עוד אחד ועוד אחד והיא יורדת להצטלם על קו המים. אבל אז מגיע גל גדול, ולא, יש תוכניות שכולם מסביב ייהנו מהנוף. תנקי את הזה. כמעט מתתי. לא תתקשרו לבלייזר, למחוץ לסיכון חיים. אני אמרתי להם שתבגע שחור. הכל יפה. ואיך שהגנת קודם כל על הגזים? גוזלים. גוזלים? איזה גוזלים? זה גוזלים. זה עופות. את נהנית? לא. אני אף פעם לא נהנית שאני מצלמת בגדי ים. למה? כי זה לא, איך אומרים? הפייבורית שלי. זה קצת מביך, מלחיץ, יודעת, תשאר חושבת על הילדים, אמא, יש מלא דברים שעולים בראש מעבר לגוף. חברים שקוראים לזה מוח מרוקאי, עתיק. איך אייל מגיב לזה? אייל כל דבר שרואים מעבר כף היד, זה חשוף מבחינתו. כף היד זה בסדר, מפה, שזה מתחיל להיחשף, זה כבר חשוף מדי. בסדר, אז מזל שאתם לא ביחד יותר, והוא לא יכול להגיד לך כלום על זה. הוא עדיין אומר. כל פעם שאילנית באה לעבודה היא מתלבטת מחדש האם להעלים בעזרת הפוטושופ את הסימן המסחרי שלה. אם לקחו אותי זה חלק ממני. אני מתבאסת שאני רואה תמונות שמורידים. קורא לזה. לא יודעת, כל פעם יצא לי שם אחר. עכשיו אם בגלל אלין קוראת לזה, אלין נהנית ללחוץ את זה, אנחנו קוראים לזה כפתור ההשמדה. כן, אז יש לנו משחק כזה שהיא לוחצת ואז כאילו אני מתה. וזה מצחיק אותה בטירוף. אז זה נקרא כפתור ההשמדה. נו, זוז.